of things we know. שלום לכולם, שמי ג'מייקי, וכמו שאמרתי בפרק הקודם, אני עכשיו אבנה את הבית. לפני שכסה את כל התקרה, אני רוצה גם כמה לשים פה שיהיה פה אור. כמה לפידים. טוב, זה בסדר. עכשיו אני רק אכניס את זה לבית. עושים את המיטה פה. אם עושים את זה פה, אז נראה לי פשוט, אני לא יודע אם תקנו את זה, אבל פשוט אזדמן בחוץ כשתעורר. כי יש פה זומבי. לא הייתי צריך לבנות פה את הבית, כי עכשיו צליל הזומבי הזה ירדוף אותי. נבנה דלת, יותר נכון אני אבנה דלת ואתם תצפו. אוקיי, עכשיו צריך גם לאסוף חול. אני רוצה גם לבנות עוד שתי תנורים. חול.
מחשיך? מחשיך. אני רק מקווה שזה לא יגיד לי שאי אפשר לישון כשיש מפלצות ליד. אוי יופי. שתוק כבר זומבי. יש פה יותר חול ממה שחשבתי. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות גם את הדלת העיל שם למעלה. אין, לא צריך את הבלוקים האלה. ואם אני כבר פה, אני אראה מה יש על ראש ההר הזה. לראות מה יש מהתצפית. עוד חזירים. בינתיים האזור הזה מאוד טוב להתאבדות, אבל אני לא רוצה את זה. טוב, עכשיו אני אחמם את החול. אוקיי. פה אני אחמם את העץ הזה. טוב. רגע אחד. למה לי...
לטרוח. יופי, זה הרבה יותר מהיר. אז יופי. זהו, זומבי שתק. בוא נראה להגיד שזה שימושי הדבר הזה, לא רק למקרה שאתה לא יודע איך לבנות דברים, זה גם הרבה יותר מהיר, כי מה, פעם הייתי ככה. טוב, אז יש רצפה, יש זה, צריך עוד משהו? תיבות. לא התיבה של משה, אבל תיבות. בינתיים רק תיבה אחת. בעתיד אם אצטרך, וכמובן יותר נכון, כשאצטרך אני אבנה עוד תיבה. אבל בינתיים רק אחת. יופי. אני הולך להשיג רק עוד עץ. בינתיים בסדר, אוכל יש. זהו. עכשיו אני רוצה גם למצוא איירון, אז אני אלך שמה לאיפה שהייתי מקודם מעל ההר, למצוא כזה מין אולמה קטנה שתוביל לאיירון. לפני כן אני רק אבדוק. כן, אני לא אלך לבדוק עכשיו כמחשיך. אני יכול נראה לבדוק את המערות הקטנות האלה, אבל אני לא רוצה להיכנס לשם כשעוד רגע מחשיך. אז אני רק אסוף את הפחם.
טוב, ננסה למצוא פה איירון, נראה לי פה אמצע איירון. אבל עכשיו, למיטה. אני אעשה פה כזה שביל מהנופרים האלה, כדי שלא אצטרך לשחות כל הזמן. זאת הייתה רק הדרך הטובה לבזבז. אני אחצוב עם אלה, ממילא אני לא צריך יותר את העץ החרא הזה. אני יכול לצבוע את המיטה כי אני לא אוהב את הלבן הזה. אוקיי, 23 נופרים. איי איי, הרבה יותר טוב. אני עולה משם. אוקיי. הייתי צריך להביא לפידים, אבל לא נורא. אז רק שיש לי את זה. מפלצות מפחידות, אפשר לגנוב לכם קצת מהברזל? רגע, אני צריך לשאול את הסקלטון, הרי הוא צריך את הברזל הזה. הרי הוא עשוי מעצמות, הוא צריך קצת ברזל. איפה אני הייתי מקודם שיר? הנה קריפר. אני לא רוצה קריפר. אין פה חרה. יש פה עוד כמה מהרות. בוא נראה. אם אני הייתי גושי ברזל, איפה אני הייתי? אוי! לך מפה, לך מפה, לך מפה, לך מפה. אוי, לא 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 לא, אני אף מפה. ספיידר דבר אחד, אבל אין מצב סקלטון. אוי, נו באמת. הלו, פריבייט. שלגי תמיד לא אכפת. ממלך צריך לעבוד רע. אוקיי. וואו. הייתי פה כבר. אני לא ארד לשם, אז אין דבר. בוא נראה. טוב, אז מה, אצטרך להתמודד מול הסקלטון? רגע, איפה הוא היה? או, הנה הוא. היי! בוא לפה! בוא, ילד רע! כלב רע!
פאק. אוי, סוכה. כמות כבר טיפינים את. שייתן לי הרבה חיים. בבקשה, יש שם פאקינג קריפר. טוב, אני מעדיף קריפר מאשר סקלטון. בוא תתפוצץ לי, באמת שלא אכפת לי. לא אכפת לי רק... קריפר! לא אכפת לי מקריפר. כל עוד שלא התפוצץ לי מאחורי הגב. נו מה זה, אין פה שום איירון? אין פה איירון איזה מערה קמצנית. טוב, הלכתי לפה לחינם. אוקיי, אוקיי. הופ, האמת היא לא כזה נורא. אוקיי, עדיין לא כזה נורא. עוף מפה. כל עוד זה לא סקלטון או זומבי קטן, זה בסדר. חשבתי שראיתי משהו, או שאולי באמת היה שם משהו. טוב, איפה איירון הזה? תראי מה, זה לא כזה קשה למצוא את זה. אוקיי. טוב, יש שם עוד מערה קטנה, לפחות אני מקווה שזו מערה קטנה, כאילו שיש משהו עומק בפנים ולא סתם זה. אוקיי. כן, לא מה שחיפשתי. קצת איירון, זה מה, זה הרבה לבקש. יאללה. שנייה חבר'ה. אוקיי, סליחה חבר'ה. טוב. כל עוד עדיין לא השקיע. שלום חזרזיר. טוב. אוף חזיר! טוב, אז... אני אצטרך להמשיך את המסע שלי בחיפוש איירון. אוקיי... אני צריך להפסיק לפגוע בעצמי. אוקיי. Okay.
נדלן תשקיע. אני רק בודק אם יש פה במקרה אולי מהרקטונה שוכל לראות בבוקר. אין לי שום פאקינג מושג. או יש את זה. וואו. אני לא יודע אם יש שם משהו. אני לא רוצה לשמוע. צריך להיזהר. אם זה בכלל מוביל לאנשהו. אני לא יודע, אני לא רוצה לבדוק את זה עכשיו. טוב, אז... אוי שיט. אני שומע זומבים, אבל הם מתחתיי. אוי שיט. אוקיי. לפני שאני הולך לבדוק את האיירון, אני מקווה שזה יעבוד. רק אני רק מקווה, כן, אני מקווה שזה יעבוד. אוקיי, בשביל מה שולחן עבודה? יש! זהו, יותר עדיף מהזה. אני לא יודע אם אני ארצה את הכחול, שבינתיים יישאר כחול. אוקיי. עכשיו להמשיך במסע שלי. חיפוש איירון. יאללה. יש פה למות. טוב, חייב להיות פה איירון איפשהו. אין פה שום פאקינג איירון. אופ, פאק. יא אללה נוקבר. מה זה כזה קשה למצוא איירון? מה אני מבקש? כל הפאקינג איירון. מה זה, יותר מדי לבקש? אני לא ביקשתי יהלומים, אבל אפשר גם יהלומים אם מדברים כבר. איי איי. אולי איירון לא מדבר עברית, הוא לא מדבר ספרדית. אוקיי, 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 אוקיי. הממ, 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 הממ.
איירון, איירון, איירון. איפה אתה איירון? איירון, איירון, איירון. תן לי פאקינג איירון. איירון. איירון, איירון, איירון. איירון. טוב, אז יש פה מחפואים. זה פה צינות! מה זה כזה קשה למצוא פה? כל ה... פאקינג איירון! אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש שם מערה. לא מרגיש בנוח להתרחק כל כך הרבה מהבית, אבל יש לי ברירה. יאללה, טוב. לפני שאני נכנס לשם. אלוהים, בבקשה, אני מתחנן שיש שם איירון. לפחות, אפילו 3 זה מספיק, אני רוצה לעשות דלי. בבקשה, אמן. אין שום בעיה, בן. אני אביא לך את מה שאתה רוצה. אוקיי, אוקיי. איירון, איירון. שזה כזה קשה לי למצוא פאקינג איירון. תודה אלוהים. יש. אוקיי. אלוהים, אני רוצה עוד. לך תזדיין, אני לא הג'יני שלך. קיבלת מה שקיבלת. אוקיי, אוקיי, בוא נראה. יש באזור זה איירון? לא הלכתי לאיבוד? כן, הבית הוא בכיוון ההוא. לזר לא ללכת לאיבוד. טוב, נחפש. רגע, אני אנסה למצוא עוד איירון. נראה לי היה פה עוד משהו לפני כן. לא הייתה פה עוד איזושהי מערה קטנה, אזור שאולי היה בו איירון. אני שומע זומבים. כן, זה. אוקיי, אוקיי, וואו. איזה נפילה. אוי! פאק. בבקשה, לא זומבי. אני לא הולך לבדוק שמה. היום לפחות. אוקיי, נו, מה הקטע שאני פוגע? יש שם איירון! אבל, אוי לא. יש שם, יש פה שומר! יאללה, יאללה, תצרף, גשם, תצרף, אמן. זה לא איירון. הדבר הזה רק נראה כמו איירון. לעזאזל. אוקיי, אז אין פה שמיים, אין פה. אז אוקיי, אז... הסקתי 6 איירון. טוב. אז אני קודם כל אני עף מפה. טוב, אז בפרק הבא אני אעשה אבני גינה, אעשה חווה, ואולי מוכל גם, אעשה גם... אביא כמה בעלי חיים. אז כן.
אני רק אגיע הביתה, בוא, ואסיים את הפרק. אז יצאנו עם... אז... מלא... בזבזתי הרבה מהפרק בשביל לחפש איירון, ובסוף יצא לי רק שש. אוי פאק, אני כפי שלא הלכתי לאיבוד. רגע, רגע, רגע. אני עולה מההר למעלה. יאללה, יאללה. מה שחסר לי עכשיו זה ללכת לאיבוד. או שלא. לא, מה שחסר לי זה עוד איירון. וואו. אני הולך לקרוב לבית? אני מקווה שלא הלכתי לאיבוד, אחרת פאק. או! איזה מזל. יאללה, יאללה. אז קיצר, תודה שצפיתם בפרק, מקווה שאתם נהנתם לצפות בזה, ונתראה בסרטון הבא.